ראשון, סוכנות משנה טויוטה במבצע היברידי 5 על 5. עם חמש סיבות מדהימות להתחדש בהיברידית משלכם. הפריוס, הפריוס פלוס, הקאמרי, האוריס והיאריס. מוכנים? 1. הנחות. 2. אפשרויות מימון. 3. טריידין. 4. תרומה לסביבה. ו-5. חיסכון בדלק. לפרטים 03-951-0999. חריש בחמישי. תדע לך שהשעה הזאת היא יותר קשה לפיצוח בראש שלי. באמת? יש פה הרבה תחקור שאני צריך... אני אעבור פה מיידי, ואני אעבור לך לפיצח את הראש. אני אקח את המקל של הפקיסטני, השעה הראשונה, זה עם התחיל אל. אני אקח את המקל של הפקיסטני, זה לא תחקור. רגע, לא מעניין אותי. יש עכשיו לחץ רציני ברחובות, ברחובות, בבתים. סוטה. מה? מסתובב, מתגנב לבתים, חודר לחדרי שינה של אנשים, מדגדג מהם בכפות רגליים ובורח. נו, על באמת. באמת, נו. הוא פורץ לבתים, לא ברור מה זה, הוא מפשיל, כאילו, אנשים ישנים. אנשים ישנים לבד, ובדגדג... לא לוקח כסף, לא לוקח כסף, לא מבצע שום, אתה יודע, מיני, לא, אתה בבר, אתה...